שמי יפעת גודינר, מנכ"לית ומייסדת של חברת Go Direct. אני נפגשת עם מנהלים רבים ששואלים את השאלה, מה הולך לקרות בשוק העבודה בעידן הבינה המלאכותית? היי, ואני בינוש, האבטרית של יפעת. אז מה זה אומר? גם אני אאבד את העבודה שלי? כן, זו באמת שאלה מורכבת. לאן שוק העבודה הולך? אבל אני חייבת להגיד שזה גם קרה בעבר, גם בעידן של כניסת האינטרנט לעולם, אנשים חששו לעבודה שלהם, ואכן חלק מהתפקידים השתנו. החוכמה היא לדעת להשתנות בהתאם לקצבי הטכנולוגיה. אז כדאי לי להיות קצת פחות רובוט בעצמי. כן, אז מה עושים? דבר ראשון צריך לדעת ללמוד את הטכנולוגיה החדשה. הטכנולוגיה שנכנסת צריך לאמץ אותה ולהתיידד איתה. ככל שנטיב להכיר את הטכנולוגיה, ככה נרוויח ונהיה עם יתרון תחרותי על פני אלה שאינם מכירים את הטכנולוגיה. הדבר נוסף זה לחזק את החוזקות האנושיות שעדיין הבינה המלאכותית איננה מחליפה אותם. יצירתיות, חשיבה ביקורתית, לדעת להבין האם הבינה מדברת דברים שהם באמת אמיתיים או שאני רוצה לבדוק אותה ואת המקורות שלה. ולהסתכל על התמונה הרחבה, זה תמיד עוזר. ואני פה להזכיר, אל תפחדו מהבינה המלאכותית, תתחברו אליה. כן, העולם משתנה. העולם משתנה. אנחנו נמצאים בעידן שהעולם משתנה בקצב מאוד מאוד מהיר, והחוכמה שנשתנה יחד עם הטכנולוגיה. בהחלט, אני כאן ולהישאר. AI כאן ולהישאר. החוכמה היא לדעת להתאים את עצמנו לעידן החדש. שיהיה לכולנו בהצלחה.